שתי ביחד אין אני ואת רואים בין הולית הפניקה רואים בין הולית הפניקה כפר הבוי ונשתם שתי ביחד אין אני ואת הבאתי קיצור ולימון וגם דבש וגם קוקו שמחה גדולה ויש קדים וגוזים וגם יש מרק עם חיר ברמה גבוהה אני אצא לגד לא מה שיש לי לצאת בא לי להגיד משפטים חכמים שאפשר לסתן כבר על הכפתי חצמי בעיניים אני לא מחסן וכתקופה ארוכה נשמע אני לא מצלטן לחפש את הבן של הבן אפשר להגיד מילים כגון מבחן כיסה או לשבת ולשמוע יחד הריזה אני דביל ועד ירגע בואי נשאר משתה ביחד אין כמה אני ואת עוד שבוע יאללה בואי ונשאר משתה ביחד אין כמה אני ואת בואי ונוריד את הפניקה בואי ונוריד את הפניקה כפרה בואי ונשאר משתה ביחד אין כמה אני ואת אני אומר לכם, תגידו יש לכם מכנסי חלל, כולכם עונים לי לא למה, ואז אתם משיבים. יפה, תגידו רגע. לי יש לי. אלעד נדב. אינה נדירי, אין חפר. איש הסוויסה, אח שלי, לי, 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 לי. כל הדרך מההייטק, כל הדרך מההייטק, מה סיכרנו, משהו חדש אמרנו, אה? כל הדרך מקנדה, אורקו, אורקו, אני חייב לא פחם. שאלה רגע, יש לכם מכנסי חלל? לא, מה? לא, תנו ביחד, לא להיות תסכים קדמי, בסדר? זה מבקר אותם, תוך כדי. יש לכם מכנסי חלל? לא, למה? נוריד קדים ונעשה בלגן, אני אעשה לך טיול מאורגן. כפרה בואי ונשאר משתה ביחד אינה אני יודע ואיזה כיף לחיות הלילה נשמע, תתקדם. כן, לא מסודר. משפתייך בפיקות מרגליות, נשמע, תתקדם. משפתייך בפיקות מרגליות. כולם ביטבוקס. לא, בעצם רק אתה דומים לכם, רק אתה. כן, הגנה. בואי ב...
the Andrasovac. Yala. Andrasovac. כפרה בואי ונשאר לשתה ביחד איתנו עם צדיקי הסולנאוט ברידיק הלילה אבשלה! הלו, אביה קומען ביפו אני ואת עשה לי פד, עשה לי פד עשה לי פד, פד עשה לי פד, פד זה קלידים כזה של עשה לי פד רגע, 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 לי, רגע, לי, די כבר לי התחתנה ובעלה פה, איפה רון? איפה רון? אח שלי! אלון, עוד מעט, עוד מעט אני מצלם איתך, אלון. הלו. רגע, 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 רגע. עשה לי פד, עשה. עשה לי פד, יש פד? פד. עשה לי פד. אל תתראה, תראה. עשה לי ככה. פד, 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 פד.